סוד גדול בחיים. מתי שיש לאדם שלום בתוך עצמו וסביבתו, אז יש לו יותר כוחות ויותר סייעתא דשמיא לעבור ולנצח כל דבר. דוד המלך אומר בתהילים, אשם גבולך שלום, חלב חיטין ישביעך. אשם גבולך שלום, מתי שיש לאדם שלום סביבו, חלב חיטין ישביעך, אז הקדוש ברוך הוא נותן לאדם חלב חיטין פרנסה. מתי שאין לאדם שלום, מתי שאין לאדם נחת, בביתו, עם השותף, עם החברים, אין לו ברכה במעשה ידיו. אין לו פרנסה, אין לו ברכה, אין לו הצלחה, אין לו כלום טוב במעשה ידיו. אבל מתי שיש שלום סביבו, ויש לו שלום עם חבריו, עם ידידיו, עם בני ביתו, עם הקרובים אליו, יש לו יותר פרנסה ויותר הצלחה ויותר סייעתא דשמיא גדולה. חשבנו בחג שבועות לדקדק ולומר, המשנה אומרת, הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום. הלל אומר, תהיה מהתלמידים של אהרון, תאהב שלום ותרדוף שלום. שמאי אומר, אמור מעט ועשה הרבה, ויהיה ביתך פתוח לכל אדם. אדם צריך להיות פתוח ושמח וטוב לכל אדם. אדם צריך בכל כוחו לעשות השתדלות גדולה. לקרב אנשים, להיות באהבה ואחווה עם אנשים, להיות בשלום עם אנשים, ולהיות בנחת רוח עם אנשים. ומי שמתנהג באהבה ושלום וידידות ואחווה עם כולם, הקדוש ברוך הוא נותן לאותו אדם סייעתא דשמיא גדולה. הקדוש ברוך הוא נותן לאותו אדם פרנסה וישועה והצלחה וכל טוב שיש. אולי חשבנו לפרש ולומר, חז"ל אומרים לנו, אחד התנאים, רבי יוחנן בן זכאי אומר שלעולם לא יקדים אותו אדם שאמר לו שלום. רבי יוחנן בן זכאי אומר, אף אדם בעולם לא יקדים להגיד לי שלום. אני תמיד אמרתי לכולם ראשון שלום. בין לגוי, בין ליהודי, לכולם. אני הראשון אמרתי לכולם שלום. ומאיפה לומדים שצריך לומר שלום אחד לשני, ואפילו אתה צריך תמיד להקדים שלום לכולם? אז חז"ל אומרים, הגמרא אומרת, מבועז. כתוב על בועז ברות, שמתי שבועז ראה את העובדים שלו, הוא הקדים ואמר לכולם שלום. ומשם לומדת הגמרא ואומרת, שאדם חייב להקדים לכולם, לומר לכולם שלום. אתה רואה אדם, תקדים לכולם לומר שלום. אתה רואה בן אדם, אתה ראשון תגיד לכולם, תתנהג עם כולם, באהבה ואחווה, ותהיה טוב פנים לכולם, ותרבה שלום עם כולם. אולי עכשיו פה נאמר מדרש, שהמדרש הזה מפחיד מאוד. המדרש אומר כך, מתי שאלה משה רבנו למרום, להקדוש ברוך הוא להוריד את התורה, ראה משה רבנו את הקדוש ברוך הוא יושב ועושה פלפולים גדולים ומפלפל על כל תג ותג של התורה הקדושה. משה ראה את הקדוש ברוך הוא, משה לא אמר כלום, משה שתק. ראה אותו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, משה, למה לא אמרת לי שלום? משה פחד לענות, הקדוש ברוך הוא אומר לו, למה לא אמרת לי שלום? המשיך הקדוש ברוך הוא ואמר למשה רבנו, וכי אין שלום בארצכם? לא יודעים בארץ שלכם להגיד שלום? אמר משה להקדוש ברוך הוא, ואיך אני אומר שלום למלך מלכי המלכים? מי אני שאני אומר לך שלום? ועוד אתה עסוק בלימוד התורה, לדרוש כל תגי תגין שבתורה הקדושה, מה אני אגיד לך שלום? אמר הקדוש ברוך הוא, אמר משה רבנו להקדוש ברוך הוא, צריך להגיד שלום וצריך לברך ברכה מתי שרואים אחד את השני. עמד משה ובירך ברכות את הקדוש ברוך הוא. צריך להבין המדרש הזה. קדוש ברוך הוא צריך שיאמרו לו שלום. קדוש ברוך הוא צריך שמישהו יבוא ויגיד למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שלום. מה הפירוש של הדברים? אלא מה? מפה רואים יסוד גדול. מתי שאדם אומר לשני שלום, הוא לא רק מועיל לשני שהוא אמר לו שלום, אלא הוא גם מועיל לעצמו. קדוש ברוך הוא לא צריך שמשה יאמר לו שלום. הקדוש ברוך הוא מעלה כל הארץ כבודו, משה עלה לשמיים להוריד את התורה, מה הקדוש ברוך הוא צריך שלום שלו? אלא השלום שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, זה לא רק כלפי הקדוש ברוך הוא מועיל, אלא גם כלפי משה. מתי שאתה אומר לאדם שלום, זה גם מועיל לך ומרומם אותך ונותן לך כוח ומרומם אותך למדרגות הגבוהות ביותר. והקדוש ברוך הוא מאיר למשה רבנו ואומר, וכי אין בארצך שלום, לא יודעים להגיד שלום בארץ שלך, זה תביעה גדולה ביותר. אדם צריך לדעת מתי שאדם מתנהג בשלום, ואהבה ואחווה עם כולם ומברך
מברך את כולם, וטוב עם כולם, ושמח עם כולם, ומשפיע שפע לכולם, כזו ברוך הוא נותן לאדם ישועה גדולה.